וואי, איזה פרק מרגש. וואי. פעם ראשונה עם 3 עובדים. וואי. 3, בוקר טוב יופידו. כן, בוקר טוב לדורון דורון, בוקר טוב. לפרידמן, דורון מירן. ולנועם. בוקר טוב. בוקר טוב, אני איזה יאיר נועם? אורבך. אני אתה יונתן. כרגע אמרת פרידמן ונועם כאילו, אני נועם אורבך. בדרך כלל הוא הופך, הוא אומר, קורא לי יונתן, אז פעם. אז אני יונתן. בסדר חבר'ה, ברגע שאתה עובר את גיל 40, יש לזה השלכות לזה למיניהם. השלכות. נכון. אז פרק ראשון עם 3 עובדים. לפני שאנחנו מתחילים בפרק, אני פותח בככה באיזה משהו מהבוקר, ככה חם חם טרי טרי. 8 בבוקר, הודעה מהגר, שזה נדיר, כי בדרך כלל הגר ככה 9 מתחילה 9:30 לדבר איתי. שעות הבוקר כן. המאוחרות. בסדר גמור. תשמע, יש היום אירוע בשעה 2 בצהריים לצבא, היא הייתה בטוחה שהאירוע סגור. אתה יודע, מסוג הלקוחות האלה שבטוחים שהכל סגור, למרות שאתה יודע, הם רק עושים איזשהו, בראייה שלנו, הם רק עושים איזשהו בירור ראשוני. שואלת אותי אם אפשר לעשות אירוע היום ב2 בצהריים. אני כזה, אוקיי, רגע, אנחנו פה בפודקאסט, מדבר עם אדם, אומר לי, כן, יאללה, מגיע. זה סתם ככה סיפור קצר שאומר, ככה זה קורה פה לפעמים. כאילו פתאום ב8 בבוקר יש אירוע לעוד 5 שעות, כן? 1 בצהריים. שומרים אותנו לקוצים, מה שנקרא. איזה אירוע? בבלגול, 35 משתתפים, חמוד. לא אירוע מסובך. כפר זה סבא, אדם עושה את זה עם רגל אחת, הוא מצליח להריץ אירוע כזה. ממש. אז טוב, בוקר טוב, מתחילים עם בוקר. שאלה. יש לי שאלה ככה שבוערת, מה שנקרא. התקשרו אליי מאוגדת דוד. אוגדת דוד זה האוגדה החדשה שמקימים? לא שמעתי. לא מכיר? יש כן. אוגדה חדשה שמקימים של לוחמים וכל מיני. התקשרו אליי, שאלו אותי אם אני רוצה להצטרף לאוגדה. נאוגדה. כן, אני בעצם שוחררתי חצי שנה לפני חרבות ברזל, ובאתי להתנדב, אז ברגע שקצת אחרי 7 באוקטובר, ראיתי איזה 2 חבר'ה שלי מהפלוגה שהתגייסו, אז אמרתי להם, יש מקום? אמרו לי, כן, תבוא לחפ"ק של המ"פ, ואז אני מגיע ואמרו לי, אבל אתה כבר משוחרר. אמרתי, כן, ומה? הם אמרו לי, לא, הם עוד היו איכשהו רשומים, אז אתה צריך להתנדב. אמרתי, אוקיי, אני מתנדב. אמרו לי, לא, אתה צריך לחתום על טופס. אז אמרתי, תביא את הטופס. אז חתמתי, אומרים לי, אוקיי, זה ייקח זמן. כאילו, עד שזה... חזרתי הביתה, בינתיים התגייסתי לכיתת כוננות, ואז אחרי איזה 1.5 שבוע הם חזרו אליי, שומע, אתה יכול לבוא. אמרתי, טוב, אני כבר בכיתת כוננות ביישוב, וזה היה תקופה שאף לוחם רציני לא היה ביישוב, כן? כל מי שהיה לוחם רציני, לקחו אותו לזה, אז לא שאני לוחם רציני, אבל הרגשתי שאני יותר משמעותי שם. ופתאום אתמול היא התקשרה עליי, אמרה, אנחנו מאוגדת דוד, וזה מגייסים לוחמים חדשים. אז מה שרציתי לשאול אתכם, זה על עניין המילואים, שאלה שמתחלקת לשניים. אחד, האם כשאתם יוצאים למילואים, ואני בעיקר שואל פה את דורון, כי דורון עשה 700 ימי מילואים בשנה האחרונה, כשאתם יוצאים למילואים, האם אתם חוששים באיזשהו מקום לעבודה שלכם, למעמד שלכם, למקום שלכם? שאלה שנייה, איך הייתם רואים את זה? אם אני פתאום עכשיו הייתי עוזב הכל ומתגייס למילואים, ובעצם החברה לא תתנהל אותו דבר כשאני שמה, אלא במילואים. יס. לשאלה הראשונה אני לא כל כך יכול לענות, כי אני לא עושה מילואים. יש לי פטור כרגע. כי אתה ג'ינג'י, נכון? זה פטור של ג'ינג'ים. ג'ינג'ים. הגשם וזה, אתה יודע. חוסר הכשרה. כן. השאלה השנייה, אני חושב שהיום החברה יכולה להתנהל בלעדיך בצורה מסוימת. לא באופן מלא, עדיין. אבל כן דברים כן יכולים להתנהל פה איכשהו. זה היה מוריד הרבה מהאווירה ומהאיכות של התפקוד של העסק. אבל אני כן חושב שזה היה יכול להמשיך, זה לא היה תוקע אותנו ב100%. לפחות אם הגר הייתה ממשיכה להכניס אירועים, אנחנו יודעים לנהל את האירועים, להתקשר ללקוחות, לדבר. אם הגר יודעת לעשות את כל הקטע המשרדי והסגירת אירועים, אז נראה לי... כן, אני גם חושב שבסוף צריך פה איזושהי התאמה קטנה של מי עכשיו הולך לאירוע, שזה הדבר היחיד פחות או יותר שעוד צריך לסגור שאני עושה אותו, אבל אני שואל, לאו דווקא ברמה הפרקטית, כמו ברמה, אתה יודע, המנטלית, נגיד זה ככה, של הבוס שלי ילך למילואים, אף אחד לא דואג לעסק עכשיו, אף אחד לא מקדם אותו, איך זה משפיע עליך כעובד, שאתה אומר, הבוס שלי נמצא במילואים. אז כבר אמרנו זה גם בפרקים קודמים, שאני לפחות, אני מרגיש שאני חלק מהעסק, והעסק שלי. וזה שאתה במילואים לא אומר שהעסק לא צריך לעבוד.
אני ממשיך לעבוד כרגיל, זה העבודה שלי, זה מה שאני רוצה, באתי לשמח אנשים, קצת במילואים, זה לא גורם מהעבודה שלי. כן, אז אני מתייחס לחלק הראשון. תשמע, יש לי הרבה חבר'ה בפלוגה, בגדוד, שהתגייסנו כולנו ב7 באוקטובר, בלי לשאול שאלות, אמצע שמחת תורה, אנשים מגיעים עם מכופתרות לבנות ומתחילים להוציא ציוד, ונתנו 4 חודשים, 4.5 חודשים רצוף מההתחלה, והייתה המון אמפתיה בהתחלה, המון הבנה, כל המעסיקים דאגו, דיברו עם הבנות זוג, שלחו פרחים, הכל. השתחררנו, ופתאום חודשיים אחרי זה, עוד פעם, 3 חודשיים וחצי. ופתאום כבר נגמרת האמפתיה. יש לי הרבה חברים שפתאום אומרים לי, וואלה, לוקחים לי את הפרויקטים בעבודה. חבר אומר לי, אנחנו משתחררים, ואני עוד לא מפוטר, אבל אני מנהל פרויקטים, בלי פרויקטים. בעצם כל הפרויקטים שלי, כל הלקוחות שלי עברו. ואני תמיד אמרתי שאני חושב שאני במקום הכי נוח, לפחות בחבר'ה שלי, במקום הכי, נקרא לזה נוח ובטוח, כי לרגע לא הרגשתי שאני במקום לא יציב. זאת אומרת, גם אופי העבודה שלנו הוא מאוד דינמי. זאת אומרת, גם בימים רגילים אני לא עובד משרה מלאה. אז העבודה שלי היא מאוד דינמית, ואני יודע כאילו, אתה יודע, מהימים שדיברתי איתך, מהימים שצריך לדבר עם החבר'ה בעבודה, שיש לי גם לי גב בתוך העסק, וגם אני יודע שאתה לא תבוא בגלל שיצאתי למילואים, אתה תבוא ותראה את המצב הזה של כאילו אני לא בא לעבוד, ותגרע אותי או לא תיתן לי אירועים בגלל שהלכתי לעשות מילואים, ואני חושב שזה גם קשור, אתה יודע, על האישיות שלך, שאתה כן בן אדם שעשה מילואים, כן שירות קרבי, ואתה יודע באמת מה זה אומר מילואים. זה לא שאנחנו באמת בורחים רק מהבית בשביל לא להיות בעבודה עם האישה. והחלק השני, אז אני חושב די כמו שפרידמן אמר, זאת אומרת, גם אם אתה תצא למילואים, אז כן יהיה צריך להיות לפחות בן אדם אחד או שניים שיתנו את הקפיצת מדרגה, נקרא לזה, ולהפוך להיות רק ממנהלי אירועים, לקצת מעבר, אתה יודע, לקשר יותר עשיר, כאילו, זאת אומרת, אנחנו פה עובדים כך וכך זמן, ואני חושב שאף אחד מאיתנו לא באמת יצר, נגיד, שיחה עם הגר אי פעם, נכון. או יודע איך היא נראית, או מי זאת, מבחינתי זה AI כאילו. אז מישהו צריך לעשות את הקפיצת מדרגה הזאת, וכן לנהל אתה יודע, לקחת צעד אחד ולשים עוד דברים על הכתפיים, אבל בגדול, כן, אני חושב שהעסק כן היה ממשיך לפעול, כי כמו שאנחנו אומרים הרבה פעמים, העסק עובד. זאת אומרת, אתה לא צריך בן אדם ספציפי בשביל שהוא ימשיך, אין בן אדם אחד שמחליט עם העסק בגדול, כן? שיגרום לזה שהעסק יעצור במקום או ימשיך לזוז. כי הוא כבר רץ, יש לו זמן, יש לו אירועים, אנשים מכירים. אז אני חושב שגם אם אתה תבוא ותיקח את הברייק, או אתה יודע, תסתכל על זה כמילואים או חול נגיד, העסק כן ימשיך לעבוד. אולי זה הזמן לומר לכם. שביום ראשון אני טס לדרום אמריקה הלוואי. לא, איזה... הלוואי, אם גם הייתי מצטרף. מה עם הטיסה, אורבך? תקשיב, זה יקרה. תענה על השאלה שלך לפני שאתה שואל שאלות. אבל לא באלעל. רגע, אף אחד מכם לא היה בווינה. לא. אוקיי. אנחנו מחכים צריך פרק של וינה. אמריקה, מה היה הדיבור? דיבור ארצות הברית. היה דיבור על ארצות הברית, שזה עכשיו. זה ממש עכשיו. כלומר, עכשיו יש תערוכה בארצות הברית באורלנדו. ממש היום. אמרנו נובמבר. היום. ממש היום, והנה, אפילו אני לא טס. אתם רואים מה זה? מלחמה הזאתי. לגמרי. כן, יונתן, דבר. נראה לי אמרו פה את הכל מה שצריך לשמוע, כן? אבל אני גם חושב כמו דורון. מבחינת הגב הכלכלי והגב התעסוקתי, לפי דעתי, בן אדם שיוצא מהעסק הזה למילואים, לא צריך לפחד על המקום שלו. אני לא עבדתי פה שהייתי במילואים, עבדתי בעגלת קפה לפני, ולפי דעתי באמת זה משהו שלא צריך לפחד ממנו. מהבחינה השנייה, גם יהיה מישהו שיצטרך לקחת פיקוד אולי על לשבץ עובדים, אבל כל השאר, לפי דעתי, אנחנו יכולים כאילו בכיף לעשות. מעניין. תשמע, זה יכול להיות ניסוי חברתי מאוד מעניין. מאוד נחמד. שים מדים באוטו, סע לאיזה, אתה יודע, בוסתן הגליל, תיעלם שם 4 ימים, תראה איך מתקדם. מה שאתם אומרים, שזה נורא מגניב, שבקלות אני יכול להפיל עכשיו על מישהו מכם, לעשות את השבצק, של לסגור עובדים, לאירועים. זה לא כזה בקלות, אבל זה כן. בגדול לאט לאט, אני חושב שזה כן דבר אני חושב שגם בחלק מהגדילה של העסק,
זה משהו שאתה כן רואה בעתיד הלא רחוק, כנראה. נכון, נכון. לא, איפה הקושי בשיבוץ עובדים הרבה פעמים? זה או שפתאום יש כמה אירועים ביום, ואז כאילו אין את הקבועים, אלא מתרחבים לפול הזמני, או פתאום יש אירוע שדורש 10-15 עובדים. ואז אתה צריך, כאילו... לאגור. כן, עכשיו לי יש רשימה כמובן, אתה יכול לשלוח, אבל טוב, זה מעניין. טוב, אז זה ממש מעניין. טוב, אני צריך לחזור לאמי אוגדת דוד. למרות בלי קשר לפודקאסט, הנטייה הטבעית שלי היא לאו דווקא להתגייס לאוגדת דוד, כי אמרה לי שבפברואר יש אימון של 10 ימים, ותעסוקה מבצעת רק בעוד שנה. אז מה, אז כאילו, אם אני כבר בוחר להתנדב, אני כבר אמצא איזה מישהו חזרנו לשלב של אימונים בצה"ל, זה לא, נראה לי שכחו מהדבר הזה. היא לא בלופ אולי. אין אימונים, אז הם אומרים, אין מקום לאימונים, פשוט שולחים לקווים, זה עובד יותר טוב. כן. טוב, אז זו הייתה השאלה שלי. לכו על זה. מי נותן בראש? טוב, אני אשאל. אני רציתי לשמוע מה המחשבות שלך על כסף. באופן כללי, על נושא כסף? על נושא כסף, על איך אתה רואה את החברה, האם החברה צריכה להיות רק משהו רווחי עסקי, רק שכל המחשבות זה כסף, ואיך אני מרוויח יותר, או שיש משהו מעבר לזה. אתה יכול לענות לעצמך, לא? זהו, אני רוצה להגיד עוד לפני שאורבך מדבר, שכולנו פונים את התשובה שזה לא רק רווחי. בלי לפרט, ועכשיו הוא... נכון, אנחנו מביאים נושאים לפודקאסט. מזל ששמת את המילה רק. כלומר, לא רק רווחי, כולנו יודעים שזה לא רווחי. כן. אז כסף זה... קודם כל, זה באמת אירוע שאני חושב שהוא תופס חלק מאוד מאוד משמעותי בחיי היום-יום של כולנו, קצת יותר מדי. אם אתה שואל אותי. כלומר, לא יכול להיות שכשיש לך כסף אתה מאושר, וכשאין לך כסף אתה לא מאושר, כן? זה משהו אתה יודע, מחשבה שכבר מזמן אני חושב אותה, אני חושב שכסף זה אחלה שיש אותו, הוא לא מה שמניע, הוא לא מה שמוביל. אני חושב אם אתה לא יודע איך להתייחס לכסף בצורה נכונה, זה יכול להיות דבר מאוד מאוד רע. אני יודע להגיד על עצמי שעשיתי דרך מאוד מאוד ארוכה בעניין הזה של להבין שבסופו של דבר כסף זה משהו שיום אחד הוא נמצא אצלי, מחר הוא אצל מישהו אחר, הוא עובר. כן? כלומר, וצריך לזרום ולא לחשוב כל הזמן על ההוצאות בקטע הזה, כלומר, צריך כאילו לחיות אותו בצורה משוחררת. לא יודע בדיוק איך להסביר את אני אנסה, אולי אני אתן דוגמה. סתם, אני חושב שנגיד בחרבות ברזל נפתח לי מאוד הקטע הזה של התרומות. של התרומות, בין אם זה עכשיו בתרומות של אירועים וזה, ובין אם בתרומות של כסף. כלומר, יאללה, יש איזה חלל שהכרתם, משפחה שצריכה כסף, יאללה, כסף, יאללה, כסף, יאללה, לא עכשיו. אתה יודע איך זה מתכנס לי אתה יודע, בהכנסות הוצאות המשפחתי וכזה. זה משהו שהוא עובר, וצריך להתייחס אליו בתור משהו שהוא עובר. אף אחד לא מת עם הכסף שלו. זה כולנו לצבור חוויות, זה הדבר שהוא הכי חשוב. אני חושב שלחברה, כן, זה מאוד מאוד חשוב כסף. אבל ההסתכלות שלי אומרת שכולם צריכים ליהנות מהכסף הזה, ולא רק החברה. כלומר, אם החברה מרוויחה הרבה כסף, גם העובדים צריכים להרוויח הרבה כסף. אין שום היגיון שבחשבון של החברה יהיה סכומי כסף עצומים, והעובדים יהיו עניים מרודים, כמו שלמשל קורה בכל החברות, כך בנקים, בסדר? כל מי שמתחיל לעבוד בבנק, מתחיל לעבוד בשכר מינימום, באיזשהו טלר, באיזשהו מקום. זה לא המצב אצלנו, כן? העובד הכי פשוט שיש, מתחיל 140 שקל לשעה. זה כאילו, זה ברור שזה חשוב לצמיחה, כן? חשוב שיהיה כסף בזה של החברה, אבל שוב, צריך להתייחס אליו ברמה של, בסדר, זה איזשהו משאב שצריך לדעת להשתמש בו. אני מרגיש שדיברתי מה זה לא לעניין, כאילו בתשובה, כאילו באמת, מרגיש לי אולי כי זה עדיין לא לגמרי נושא שפתור אצלי לגמרי, אבל אני מרגיש שבגדול שבאמת זה איזשהו משאב שהוא overrated, והוא משמש לצמיחה, זה מה שהוא צריך לשמש, צמיחה של העובדים, צמיחה של העסק. אני חושב שזה, הרבה אומרים את זה, ואנחנו רואים את זה גם פה, שזה
כסף הוא אמצעי, הוא לא מטרה. לגמרי. זה הדבר הגדול באמת, שזה... כן, בסוף אתה מגיע לזה שיש לך X כסף בחשבון הבנק, מה זה משנה? כאילו, מה זה משנה עכשיו יש לי, לא יודע, 1,000,000, 10 מיליון, מה זה משנה באמת? משנה מה אתה עושה עם הכסף הזה. ולגבי האם זה רק כסף בחברה, אז התשובה היא כמובן שלא. שוב, אני מזכיר את המסמך של החזון שכל אחד מכם קיבל, שכתבנו שיש אחוז מסוים שאנחנו רוצים להביא אותו לחברה, לא לחברתנו מלא פעם, אלא לחברה, לעם ישראל, שזה בא לידי ביטוי בכל מיני פרמטרים, בעיקר פעילויות התנדבות שאנחנו עושים בכל מיני מקומות. התחלנו איזה שיתוף פעולה לא מזמן עם איזשהו גוף של, אתה יודע, כל מיני משפחות שכולות ויתומים, ואנחנו עושים להם אירועים על בסיס רציף. יש לנו כמה ארגונים כאלה, כמו שמחה לילד קורא לנו וזה. ובסופו של דבר המטרה של החברה היא להפיץ אור בעולם, בסדר? לעשות דברים טובים. הרבה יותר מאשר להרוויח את הכסף הזה. המטרה היא להיות משמעותיים, לעשות שינוי, לגרום לאנשים לחייך, להפוך את העולם הזה למקום טוב יותר. זו המטרה, לא לעשות מיליונים. למרות שגם זה נדרש. זה רצוי. כן, תשמע, שוב, אבא שלי אמר לי בזמנו שכדאי שבעתיד אני אנפיק את החברה. אמרתי לו, אבא, אני לא רוצה להנפיק את החברה. זה לא מעניין אותי עכשיו להנפיק את החברה. לא רוצה שאנשים ישבו לי על הראש, וכל הזמן שיסתכלו עליי כשורת רווח, שיהיה לי משקיעים. כל הזמן יגידו, תרוויח יותר, אני לא רוצה את זה. אני רוצה להרוויח יותר, אבל אני רוצה שנעשה את זה כמו שצריך, ולא בגלל שיש משקיעים שעכשיו צריכים שהמניה שלהם תעלה. זהו, זו תשובתי. אני רוצה להגיד פעם סיפרת לנו, זה קשור אבל לא בדיוק, פעם סיפרת לנו שיש אירועים שאתה מרוויח פחות מאיתנו. כן. זה מטורף, שהבוס מרוויח פחות מהעובדים. זה קשור לשאלה ובכל זאת האירועים קורים, זה לא שזה חד פעמי. זה קשור קצת לשאלה שלי. אז רגע, נחכה שנייה עם השאלה שלך. כן, כי בסופו של דבר, מה שמעניין אותי זה באמת שאתם תעבדו, ואני לא מסתכל על איך אני מרוויח את המקסימום מכל אירוע. בסדר, יש אירועים שאני ארוויח יותר, יש אירועים שאני ארוויח פחות. באוברול, בלונגרן, אני ארוויח את הסבבה. אז אני לא באמת מחפש את אני לא מסתכל ואני אומר, וואי, זה לא הגיוני. איך יכול להיות שהוא מרוויח יותר ממני? לא הגיוני, זה לא מעניין אותי. בסדר, פר אירוע בזה. ואני אגיד משפט שהוא גם אחרת. אותי, סתם לדוגמה, לא יעניין אם אני מרוויח 100,000, שעובד שלי ירוויח 200,000. לא מעניין אותי. מה זה, אני מרוויח 100,000. מדהים, כאילו, אין לי את המחשבה הזאת של אני חייב להרוויח יותר מהעובד שלי, אכפת לי. ורק רציתי להגיד, שזה גם, חשבתי על זה באחד הפרקים הקודמים, רציתי לומר לכם, שמבחינה כלכלית, גריידה מה שנקרא, לי הכי כלכלי, למצוא עובדים זמניים, לשלם להם 35 שקל, 40 שקל לשעה, ופשוט כל הזמן להחליף עובדים, שיהיה לי עובדים צעירים כאלה, זה הכי כלכלי לי. בסדר? ובמשכורות זה בעצם הסעיף הוצאה הכי גבוה שיש בחברה. אז הכי כלכלי לי זה באמת לקחת עובדים בזה, אבל אני לא שם, אני לא מחפש את ההרפתקנות הזאת. ההפך, אני מחפש את העובדים האלה שישארו שנים וירוויחו הרבה כסף, ובכיף. כלומר, זו האסטרטגיה שלי, לא הפוך. יונתן, רצית לשאול. השאלה שלי. כן. שאלה קצת לא פוליטיקלי קורקט, אבל אני יודע שאתה אוהב כאלה. תכף נדע. האם זה יום האחרון של יונתן בחברה? Maybe, who knows. אבל השאלה שלי מחולקת גם לשניים. אחד, באמת, כמה אתה מרוויח בחודש. והשנייה, איך בוס צריך באמת, כאילו, גם בעל חברה, צריך לחשב את המשכורת שלו בחברה, לפי מה הוא גוזר אותה וכדומה. סבבה. אחלה. אז אכן יומו האחרון של יונתן בחברה. ככה מסתמן, חברים. נתת לי את ה... סבבה, אז... זה הולך להיות פרק גנוז. לא, מה זה כסף? אמרנו, זה רק אמצעי, זה לא אומר כלום. אז שתי השאלות שלך הן בעצם, הן פחות או יותר אותה תשובה. כלומר, אני אחלק קודם בסעיף הראשון, יש את מה שאני מרוויח כיאיר אורבך, ויש את מה שהחברה מרוויחה, זה שתי ישויות משפטיות שונות, ככה זה נקרא. אני כיאיר אורבך מושך משכורת בדיוק כמו שאתם מקבלים משכורת, אני מושך משכורת של 20 ברוטו, נשאר לי בערך 15.5 נטו. זו המשכורת החודשית שאני מושך לי. והסיבה שאני גם מושך את המשכורת הזאת דווקא 20, כי יש במדרגות מס הכנסה
מדרגה מסוימת שברגע שאתה מושך יותר מהסכום הזה, אז אתה משלם מיסים בסך גבוה יותר ממה שאתה משלם על מס חברות, לצורך העניין. כלומר, עדיף לי להשאיר את הכסף הזה בחברה, ואני אשלם עליו פחות מס, מאשר אם אני אמשוך אותו כמשכורת. זו תשובה, אתה יודע, חצי מלאה, כי באמת יש כל מיני פרמטרים לאיזה משכורת מושכים בחברה, אבל 20 פחות או יותר זה אבל לכאורה בוס יכול למשוך יותר? כן, אם הוא רוצה בטח. יכול למשוך 50% ממה שנכנס, הוא יכול למשוך? כן, בטח. הוא יכול למשוך גם... אתה תשלם כן, על אבל זה תשלם על זה. בהתאם. כן, תשלם על זה אתה יכול בהתאם. להפריש את זה לכל מיני קרנות השתלמות וכדומה. לא, גם לזה יש הגבלות, כן? גם קרן השתלמות יש הפרשה של, בוא נגיד, עד 7.5% כן, מהשכר. אבל וזה. גם תחשוב שקרן השתלמות בשבילך זו השקעה. וברגע שיש לו את העסק, אז מבחינתו זה ההשקעה. כן, כן, כן. להשאיר את הכסף בתוך העסק זו השקעה. לא, אבל תראה, כשאני מושך משכורת, כן, אני מפריש לעצמי גם קרן השתלמות מהמשכורת הזאת, כן. בדיוק כמוכם, אחד לאחד, בסדר? עכשיו, כמה החברה מרוויחה, זה, אתה יודע, זה נתון שמשתנה, והוא גם לא כל כך, כאילו, אתה יכול ממש להסתכל עליו רק בסוף שנה. למה אני אומר? כי סתם לצורך העניין, נגיד החברה הרוויחה, לא יודע, 500,000 שקל. אני פתאום בחודש דצמבר יכול להוציא עכשיו 300,000 שקל על איזה משהו, על פעילות. אתה מבין? אז זה נורא, כאילו, החברה לא מרוויחה בצורה חודשית. יש איזשהו סכום שמסתבר בחברה עם הזמן, בשאיפה כמה שיותר גדול, ואז זה נותן לך הרבה יותר אפשרויות. אם יום אחד, נגיד, אני ארצה לפתוח מתחם, אני ארצה שיהיה לי איזה 1,000,000 שקל בחשבון של החברה. להניע את כל הדברים. כן, אז זו המשכורת שאני מושך. ויש כאלה שמקבלים יותר ממני בחודש. מי שעובד חודש מלא, מרוויח יותר מ-20. בחודשים קיצוניים. בקיץ, מי שעובד באמת בקיץ הזה, כן, אז מרוויח יותר איזה. ובגלל זה גם אני אומר, שאם אתם זוכרים שבחזון כתבתי לכם שאתם תרוויחו בין 20 ל-30 אלף שקל בחודש. זה כבר קורה היום, פשוט לא כל חודש. כי עדיין אין לנו מספיק אירועים, שיהיה לנו עבודה לכל בן אדם 22 ימים בחודש, ואז אבל once שזה קורה, ברמת השכר הנוכחית שלכם, אתם כבר לגמרי שם. כן, אני גם חושב שדיברנו על זה בפרקים קודמים. אני לפחות יודע להגיד שאני מרוצה מזה שאני לא עובד 22 ימים בחודש. זאת אומרת, עבדתי במקומות האלה, הייתי אם זה במקומות הבטחה, אם זה בכל מיני דברים כאלה, שאתה מסיים, אתה לא חי, אתה חי מסופש לסופש. כן. ואני מאוד שמח מזה שהחברה עובדת בצורה שונה, גם עם הכסף וגם עם ימי העבודה. כן, יונתן פחות, כי שמענו כבר את הסיפור שהוא נמצא עם חמותו בבית. אוהבים מאוד את חמותו של יונתן, כן? אבל זה... צריך לעשות שצריך, אין מה לעשות. חשבתי על כמה רעיונות בשבילך, אני אספר לך על זה אחר כך. פינה. שאלה? יש לך גם שאלה? או שזה קשור... זה היה זה היה נכון, אז גיל 40 וזה. סיפור? אתה רוצה זה יעבוד רק פעם אחת. לא, אחי, בגיל 40 הוא יכול לעבוד כל פעם. זה היופי, זה היופי של הדימנציה. הוא כל פעם מחדש מגיע, אתה רואה. כן, הוא מחדש את עצמו. זה ריסטארט, כמו דגזר. האמת ששבתי היום כזה בבוקר, חשבתי על סיפורים מעניינים, דברים, ועלו לי שני דברים טובים. אחד מהם אני אשמור לפרק הבא. אני רוצה לדבר בעצם על האירוע הראשון שעשינו באשקלון. אוקיי, כאילו בשבוע לכידות באשקלון בכפר הנופש, לצבא. אירוע פעם ראשונה שאנחנו עושים לצבא בכפר הנופש אשקלון. אירוע שמתכוננים אליו כבר מראש, יודעים לאן אנחנו מגיעים, מוצאים צוות מאוד גדול, 2 רכבים, עגלה, המון ציוד, ויודעים שאם האירוע הזה עובד טוב, אנחנו בונים פה איזה משהו שכל שבוע כנראה ירוץ, הרבה מאוד כסף לחברה, להיכנס, להתברג עם חברה גדולה, עם ארגון גדול שזה בעצם צה"ל, שזה גם מבחינה כלכלית וגם, כמו שאמרנו עכשיו, מבחינת לעשות כיף ולפגוש את הדבר שלנו, של האנשים שאנחנו רוצים לראות, שזה חיילים. זה מטורף. יצאנו מהשחר לא יודע, 4:30 נראה לי, זה היה כזה כבר. לפנות בוקר. כן, האוטו מועמס, אנחנו אמורים להתחיל אירוע 9 כבר אחרי הקמה. יצאנו כמה רכבים, רכב אחד מלא עם עגלה, ואני וקאסל בפז'ו המטורפת שהייתה לנו בחברה, פז'ו 5008 של צרות. רגע, דיסקליימר. קנינו את הפז'ו הזאת קניתי את הפז'ו ב-8,000 שקל מאיזה מישהו, כשהמטרה שלה הייתה להספיק ל3 חודשים, כזה, שיספיק, אמרתי, עד 1 בספטמבר, מיוני, יולי, אוגוסט. זה מה שזה היה צריך להחזיק. זהו, תמשיך. בפועל היא סחבה יותר. סחבה שנה פלוס. כן. אז אנחנו נוסעים. הערה קטנה, קאסל, לפני שהוא הגיע לעבוד בחברה, היה עובד במוסך. במוסך, מכיר רכבים, ספציפית גם את העניין של הרכבים הצרפתיים, פז'ו וכל זה.
באמצע כביש 6, אני חושב 6 בבוקר כבר, הכביש מתחיל להתמלא, כל נורה אפשרית באוטו נדלקת. כל נורה אפשרית, הכל אדום מעבב, קאסל רואה את זה, אומר לי, תעצור עכשיו בצד, כי אם לא, אנחנו עושים תאונה. עכשיו אני עם אוטו מפוצץ, כאילו, יש לי מגאבול ובטל בו בתוך האוטו. אני אומר, כאילו, מה עכשיו אני יוצר בצד? טוב, עוצרים בצד, מוצאים איזה מקום, מתקשרים ליונה, הוא בדיוק היה באוטו השני עם כל החבר'ה הצעירים. הוא מגיע אלינו גם, מתחילים לחשוב מה עושים, וכאן האירוע מסתבך, אנחנו מרימים טלפון לאורבך. באותו רגע אורבך יושב בבית חולים, אם כבר על החלוק, כמה זה היה? שעה וחצי? שעה לפני. שעה לפני שהוא נכנס לניתוח לתרומת כליה. כן. עכשיו, אתה לא רוצה להלחיץ בן אדם, גם ככה הוא לחוץ. ואתה אומר, כאילו, איך מתחילים לתפעל את הדבר הזה? אני גם אשמח שתספר אתה את החלק שלך, איך אתה שמעת את זה, אתה יודע, איך תפעלת את החלק שלך באירוע. בגדול, אחרי שאנחנו נותנים לך לנהל את העניין של הרכב, אמרת לנו, תשאירו אותו שם, יהיה בסדר, תסתדרו. אנחנו באמצע כביש 6, רכבים טסים לידינו ב-130, 140, ואנחנו מעבירים את כל הציוד, דוחפים אותו לתוך העגלה עם שאר הציוד שהיה שם. אומרים, מה שיהיה, כאילו, נקווה, ניסע לאט, כדורי בבל גול כדורי מגאבול על אנשים בתוך האוטו, אוטו של 6, אנחנו נתחסים שם מה שאפשר. הצלחנו להיכנס כולם לאותו אוטו. אני קולט שהיה משהו לא חוקי בעצם. לא, היה חוקי. היה חוקי. יש לך 7 כיסאות, כן. 7 כיסאות. אז היה 7 עובדים. זה נכנס בדיוק, היינו 7 עובדים. זה נוגע לעניין של הסידורי רכב שדיברנו עליו. כן. עכשיו, גם קטע מטורף אני וקאסל יצאנו לעוד אירוע אחרי. זאת אומרת, היינו צריכים לחשב גם את זה, לא היה לנו זמן, נכנסנו כולם לאוטו, נסענו, באמת הגענו והיה אירוע מצוין. איך שהגענו, נכנסנו מהשער האחורי, פרקנו שם הכל, ובאמת האירוע רץ, אנחנו קצת שכחנו מהאוטו, נהנינו מאוד, ואז הגיע סוף האירוע, אני וקאסל צריכים לנסוע למעלה אדומים, ונשארנו פה עם 5 עובדים שאנחנו לא... אז אני נשארתי לקפל, קאסל הקפיץ את העובדים לרכבת לאשקלון, היה שם יום מיוחד מאוד, הם יצאו ב-4 בבוקר מהשחר, הם חזרו באיזה 6-7 בערב. שמה? כן, לעלות על רכבת ב-1 בצהריים באשקלון זה לא דבר אידיאלי. משם באמת המשכנו לעוד אירוע, כמו שאמרתי, גם האירוע מצוין לצבא. ואני חושב שזה גם משהו שמראה את העבודה שיש לנו פה, כי אם אני אסתכל טוב, יש לנו מלא סיפורים כאלה. כן, מה לעשות, שאתה כל יום על הכבישים וכל יום אתה נוסע, תמיד יהיה את התקלות. אבל זה גם היופי, שאנחנו מצליחים לתפעל אותם בצורה מאוד טובה, ואני חושב שזה היה סיפור מאוד מוצלח. אני אתן לך את הזווית ראייה שלי לסיפור הזה. כלומר, האירוע באשקלון זה באמת אירוע שבמשך חודשים ניסינו באמת לסגור מול הזה, כי באמת הבנו שנבוא נעשה להם אירוע אחד, אנחנו נהיה שם למלא אירועים. ואיכשהו קרה שזה באמת נפל על היום הזה, על היום של הניתוח, כי זה כל הזמן התאריכים זזו, וזה גם קרה בטח איזה יומיים קודם, שאמרו לו, טוב, תקשיבו, עוד יומיים, בסדר? ואז אני באמת ככה כבר לבוש בחלוק, מתכונן לניתוח, קבל שיחת טלפון, אורבך, אנחנו תקועים באמצע כביש 6, הפז'ו שבקה. ואני, מה אני עכשיו? איפה? אני גם לא בראש, גם לא בזה, גם לא כלום. מתקשר לפישי, חבר שלי פה מהיישוב, אומר לו, פישי, תקשיב, אני אוטוטו נכנס לניתוח, יש לחבר'ה שלי פז'ו תקועה בכביש 6, טפל בזה. וזהו, וכאילו, וסגרתי את הפלאפון, שמתי את זה מאחוריי, אמרתי, יאללה, מה שיהיה, יהיה, וככה נכנסתי. אבא יעזור. כן, ובאמת פישי התותח הזה דאג שהרכב יגיע עד למוסכניק בסכנין, נתן לזה עוד איזה חודש-חודשיים ככה חיים, ואז היא הלכה בדרך כל רכב, מה שנקרא. ראש מנוע. לא, תשמע, אכלנו איתה הרבה קש עד שהיא שבקה, אבל היא החזיקה הרבה מעבר למה ש... כן, בוא נגיד שהיא, אתה יודע, בתמורה לכסף שלה, כן, לגמרי. היא השקיעה בעצמה ונתנה לנו מעבר. לגמרי. עם כמה התקפי לב קטנים, אבל בגדול היה שווה את זה. כן, וואו, סיפור... זה... מחזיר אותך, אה? כן, זה ממש החזיר אותי. גם לפז'ו, כי... טוב, כמו שאמרנו, אנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו צריכים לעשות פרק על רכבים. וואי, יש כל כך הרבה מה לומר על הרכבים. יש הרבה מה לומר על רכבים, אולי נעשה פרק. אבל זה באמת, אתה יודע, זה גם מטורף
שאתם נתקנים בסיטואציה הזאת, ופותרים אותה. כאילו, רכב תקוע על כביש 6, ובאים ופותרים ומסתדרים, והכל גם בלי שזה, חוץ מהשיחת טלפון הקטנה הזאת, זהו, כלום לא הגיע אליי. אני כאילו, אתם יודעים, מדבר איתכם יום אחרי, אני חושב, או יומיים אחרי. יודע, מתעורר מהניתוח, כמובן לא זוכר את כל הסיפור הזה, זה לא שהתעוררתי מהניתוח, אמרתי, איפה הפז'ו? אמרתי, איפה הכליה, כן? יש דברים יותר יקרים מהפז'ו. כן. מאוד כן, לא, על כליה מקבלים יותר, נראה לי. הרבה יותר. בכסף, כן, לא בתרומה, בתרומות זה לא... אתה יכול לקנות הרבה פז'ואים עם כליה אחת. פז'ואים כאלה, אני לא קונה פז'ו אחד, אני לא מתקרב. זהו, דורון, תודה על הסיפור הזה. וניפגש בפרק הבא של בוסגה. יאללה. יאללה. יום טוב. שבוע טוב.